הזמר, הפייטן, החזן, מלך השמחות והאירועים, משה דואק. שלום, משה. ברוך ותסעדו, חג שמח. חג שמח. משה, אתה יודע, אני חייב לשתף את הצופים שלנו, מה שאני אוהב בך. אתה קודם כל רבגוני. אני טועה? אתה רבגוני. אתה שר חסידים מדהים, כאילו אתה לא, כאילו אתה זמר חסידי שנולד בחסידי. אתה שר את המזרחי, את המרוקאי, הכל, הכל אתה שר בעצם, מאיפה? האמת, קודם כל, כל הקטע המוזיקאי זה בא מהבית. האבא, גם הצד של האבא וגם הצד של האמא. מהצד של אמא לקחתי את המרוקאי. זיכרונה לברכה. זיכרונה לברכה. נזכרתי באמא, במימונה. איזה מימונה היית עושה, זה היה משהו, משהו. כל שנה היינו באים לשם ושמחים, עושים... והירושלמי והמצרי, כאילו, כל השפיוטים. נכון, קטע חצי מרוקאי. האבא, והחסידים, הישיבות. מדהים. חסידים הישיבות, כן. מדהים, הייתי באחת החתונות לא מזמן, ופשוט נדהמתי. אמרו לי, זה משה דואק שר חסידי עכשיו, כי ככה ברקע שמעתי לפני שנכנסתי. הרבה לא מקשרים, כן. כן, לא מקשרים. נסיים באיזה משהו קטן. דיבינו יצאנו מבצרה הבא. זאת יציאת מצרים אמיתית, ואנחנו רוצים, תודה רבה משה, מדהים, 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 תשאר איתנו עוד קצת, ואנחנו רוצים... לא סתם עשה בבילויה. כן. אתה יודע שיהודי מרקש בלילה הזה לוקחים את כל הסימנים, את המופלטה, את הדג החי שהיו מניחים לסימן פריון, את הקמח לסימן התבועה עם כל הירק והפול, והיו מסובבים מעל הראש של כל, כמו בלילה הראשון. כיוון שכל הסממנים של הלילה הזה הם כנגד הלילה של ליל הסדר. המופלטה היא כנגד המצה, שהיא מצה קשרה וזה חמץ. הקמח שעכשיו אנחנו יכולים להתעסק איתו, כל הסממנים, הירק כנגד החרושת, יש את התמרים ויש את הדבש, וזה אחד על אחד. זה מדהים. וזה גם, אנחנו בפריה. אתה יודע, אני חושב שזה גם, במרוקו שחגגו את זה, זה גם הזכיר להם מה שנקרא את הארץ הטובה, התמרים, הדבש, ארץ זבת, חלב ודבש, וזכיר לחזור. הכמיהה לעלות לארץ. הכמיהה לעלות לארץ, וזה כל הפיוטים. תודה רבה, כבוד הרב, אנחנו מודים לך שהיית איתנו. תודה רבה, משה דואק, ואנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה.